ענת, יש לי לסיום, יש לי כמה היגדים שיש עליהם הרבה מחלוקת ברשת מצאתי, ותגידי ככה, כן, לא, אולי משפט, מה את חושבת עליהם? קשורים כמובן לרפואת שיניים ולא לגלולות למניעת היריון. צחצוח קודם או חוט דנטלי קודם? צחצוח. חד משמעי. צחצוח פעמיים ביום? בטח, אין על מה לדבר. יותר? מי שישהו בסיכון גבוה, יותר זה יכול להועיל. וואלה, מי פה, כן או לא? שטיפת פה. תלוי במטופל, תלוי במטופל. תגיד לא, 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 לא כולם צריכים. מי כן? אנשים יותר בעייתיים? נגיד ילדים בטיפול אורתודונטי, מטופלים שיניים מאוד צפופות, ילדים... הבנתי. שנגיד צוחים בבריכה עם... זה אני. מישהו שהקיא, אז זה עוזר לו לנטרל את הלפך, דווקא אחרי שמקיאים אסור לצחצח, אז רק לשטוף עם מי פה ולגרגר, בשביל להעלות החומציות של ה... אוקיי, ושאלה אחרונה, האם הפרק האהוב עלייך בסיינפלד הוא הפרק על האנטי-דנטייט? יש הרבה פרקים בסיינפלד שאני אוהבת. אבל זה אחד מהם. כן. תודה רבה לדוקטור ענת דייוויס. תודה רבה, נמשיך יום טוב. ביי, להתראות.